ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו כאן בשיעור נוסף איתכם, אקטואליה ויהדות, והיום בואו נדבר על הזווית התורנית הגדולה והקדושה שמתגלה לנו בחדשות של היום. ונסביר לכם מה הכוונה. פרסמה הידיעה שגילו מנהרה מלבנון שנכנסת לעומק, אמרו בעדינות כדי לא להפחיד את התושבים, 10 מטר לתוך גבול ישראל. סיכוי גדול שזה הרבה יותר, כי מי שיכול לחפור 10 מטר הוא חופר גם קילומטר. אבל לא רצו להפחיד, עד למרכז של קיבוץ. חלק מהתוכנית של החיזבאללה ההוא היה לבוא ולעשות מה שחמאס עשה בדרום, לעשות ככה בצפון. יש מפות, מבצע כיבוש הגליל השם לכם, מבצע כיבוש הצפון. רק החיזבאללה הארור הזה לא ידע שגם ארגון בעזרת השם יצא במבצע של ידידי הרב ירון ראובן, מבצע מגן צפון. ועוד הרבה אנשים באו והתחזקו, ומשמיים באו וגילו מנהרה שלפני כן לא רצו לגלות אותה. אבל אנשים אמרו, תקשיב, אנחנו שומעים חפירות. גילו מנהרה לתוך שטח ישראל, וזה טוב שפרסמו את זה. למה? כי ככה אנחנו יודעים יותר וזוכים יותר להודות להשם על חסדיו. הללויה, הללו אל בקודשו, הללו ברכיהו זו, הללו בגבורותיו, הללו קרוב גודלו, הללו בתק השופר, הללו צלצל נשמה, הללו צלצל תרועה. כל הנשמה תהלליה, הללויה. והמערה הזאת, המנהרה הזאת, שבעצם באו וגילו, מראה על ישועת השם. אני רוצה לספר לכם על מנהרה אחרת. מערת צדקיהו, שיש אומרים שהייתה 12 קילומטר, יש אומרים שהייתה 18 קילומטר. המנהרה הזאת, מסופר עליה בחז"ל, בספר ירמיה, בפרק נ"ב, פסוק ח'. כאשר נבוכדנצר, אחרי שהחריב את בית המקדש, בא ומינה את צדקיהו, שיש שם עם שארית הפלטה, צדקיהו מורד בנבוכדנצר, נבוכדנצר שולח את חיל כסדים, וירדפו חיל כסדים אחרי המלך, וישיגו את צדקיהו בערבות יריחו. אומרים חז"ל, ומביא שם את זה המצודו דוד, שברח דרך מערה ההולכת עד ערבות יריחו. זאת אומרת, הייתה לו מערה מירושלים, מהארמון שלו, מנהרה תת-קרקעית, עד ערבות יריחו, עד פאתי יריחו. והקדוש ברוך הוא, כיוון שגזר שצדקיהו ימות, כיוון שהדור עצמו לא היה זכאי, וצדקיהו בעצמו עבר על שבועה, עבר איזה סוג של עבירה, ועוד ועוד, אז אין עצה ואין תבונה ואין חוכמה נגד השם. ולכן אפילו שהוא בורח והיה לו אפשרות לבוא ולהגיע לאזור אחר, מקום אחר, שאין סיכוי בכלל שהכסדים שמחפשים אותו בירושלים יגלו אותו. ואומרים חז"ל, צדקיהו בורח מהארמון, אין סיכוי שיגלו אותו במערה, אבל אלוקים חשב אחרת. נזדמן צבי, הולך ממעלה למערה. ורדפו הכסדים אחר הצבי, ובבואם לפתח המערה, מצאו את המלך יוצא ותפסוהו. שימו לב להשגחה הפרטית לרעה בדור החורבן של בית המקדש הראשון. צדקיהו עושה את ההשתדלות שלו לברוח. מה שהוא לא יודע, שהוא בורח ישר אל המחבלים, ישר אל הכסדיים, ישר אל האויבים שמחכים לו בפתח המערה. ולמה הם מחכים לו בפתח המערה? לא כי הם ממתינים לחכות למלך, כי הם לא ידעו, פתח המערה הוא מוסווה. אלא אלוקים שולח צבי, היו רעבים, אמרו בוא נצאו צבי, סטייקים של צבי, ארוחת צהריים. רודפים, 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 הצבי מגיע עד הפתח. הם באים לתפוס אותו, פתאום יוצא להם מהפתח צדקיהו, ישר תפסו אותו. יש מושג כזה שנקרא השגחה פרטית לרעה, יש. מה זה אומר השגחה פרטית לרעה?
כשהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שאתם תבינו שחטאתם, אני רוצה להעניש אתכם כי בתורה כתבתי את החוקים, את הגזרות, את הדינים ואת העונשים, והיה אם לא תשמעו לי, אם לא תובו שמוע לי, ישמרו לכם פן יפתה לבבכם. אז הקדוש ברוך הוא עושה באופן מדויק השגחה פרטית, שהאדם שבורח וחושב, הנה אני עושה איזה נס הצלה, הוא רק מקרב לו את מיטתו. הוא רק מקרב לו את צרתו. אהובה וידעי, אנחנו כשנה ויום אחרי התאריך הזה, של השביעי לעשירים, צערנו הרבה אנשים חשבו שהם בורחים למקום מסוים להינצל. הם שמעו יריות מצד צפון, ברחו לדרום, מצד מזרח, ברחו למערב. מה שהם לא ידעו ששם מחכים להם האויבים. חלקם נהרגו במיטות משונות ואכזריות. הרבה ניצלו, והיו כאלה שבכלל לא ברחו. שמעתי סיפור מאחד הניצולים, שהוא היה 8 שעות בשירותים עם דלת פתוחה. למה? כי אם הייתה דלת סגורה, נעולה, אז המחבלים היהודים יש שם מישהו, אז בטוח היו יורים. זאת אומרת, הם היו שם כל כך הרבה אנשים, דלת פתוחה והמחבלים נכנסים, יורים על הדלתות, אף אחד לא פוגע, אף אחד לא, ניצלים כולם ממוות לחיים מתוך ציפורני השטן. הוא ברוך השם מתחזק, לאט לאט, עוד צעד ועוד צעד. אז אהובי וידידיי, הנקודה הזאת שבעצם הקדוש ברוך הוא עושה השגחה פרטית. בואו ננצל את השגחת פרטית הזו לטובה. כשאנחנו נשגיח על המעשים שלנו, כשאנחנו נבוא ונשים לב מה הקדוש ברוך הוא בסך הכל מצווה אותנו. שמור שבת, שמור את הברית, ללמוד תורה, שתהיו אוהבים זה את זה ויהיו מכבדים זה את זה. לחיות בקדושה, בטהרה, לא לסלק שם השם עלינו. הקדוש ברוך הוא לא בא ומבקש מאיתנו סיגופים, תעניות, צומות, עינויים. לא, לא. דרכיה, דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. צערנו, היצר הרע, שהוא מקור המוות, הוא מקור הטומאה, הוא מקור החורבן, הוא מקור השכול, הוא מקור האבדון, הוא מקור הזוועה. לא רוצה שיהיה לנו חיים. מרבה תורה, מרבה חיים, אז הוא נלחם בנו. שלא נשמור תורה ומצוות. שלא נבוא ונעשה חסדים, שנרבה פילוג, נרבה שנאה. כמה שפחות יהיה אהבה ואחווה בינינו. כמה שפחות אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ולכן, המציאות הזאת שכל כך הרבה אנשים נופלים ברשת היצר הרע, ולא מבינים שזו בעצם פח יקוש, לא מבינים שהיצר הרע הזה, יש לו 7 שמות ושלושה כובעים. שלושה כובעים, יצר הרע, שטן, מלאך המוות. בהתחלה הוא מסית האדם לעבירה, אחר כך הוא מסתין, מקטרג, ריבונו של עולם, הנה הבן אדם, תן לי רשות להזיק לו, אני רוצה להזיק לו. אם לא לקחת לו את הנפש, לפחות לקחת לו את הרכוש, לקחת לו משהו. זה התפקיד שלו הבא, מלאך המוות. אז בשעה שאנחנו קוראים את הפסוקים בירמיה, פרק נ"ב, פסוק ח' והלאה, על כל מה שקרה שם עם המלך צדקיהו, והרדפו חלקסדים אחרי המלך, והשיגו את צדקיהו בערבות יריחו, וכל חילו נפוצו מעליו. כל השומרי ראש של צדקיהו בורחים, תופסים את צדקיהו חלקסדים, ומביאים אותו למלך. שם הם שוחטים את בניו לעיניו, השם מרחם, מנקרים לו את עיניו, ואחר כך הורגים את צדקיהו. כל הזוועה הזאת, כל הדבר הנורא הזה, הגיע מכיוון שלא עשו רצון אלוקים. ואנחנו נמצאים למעלה מ-2,000 שנה מהמאורע הגדול והקשה הזה, שעבר המלך צדקיהו, כיבוש ירושלים על ידי האויב. עברנו למעלה מ-2,000 תשעה באב, אמרנו 2,000 שנות גלות, שלא היו שנים רגועות. ואנחנו עדיין מתבוססים לא רק בדמנו, מתבוססים בשנאת חינם, מתבוססים בענייני הפריצות, מתבוססים בענייני הכפירה, מתבוססים בשקר הזה
שכבר 2000 שנה מתעתע בנו. השטן שמתעתע בכל עם ישראל, שיעבדו אותו במקום לעבוד את אלוקים. שילכו אחרי בצע כסף, אחרי הזהב, אחרי התועבות, אחרי אנשים, אחרי הניוף, אחרי הכבוד. פחות אלוקים, יותר שטן. וזה התוצאה. אבל עם כל זה, קדוש ברוך הוא השתבח שמולד מראה לנו, בזכותכם אהוביי וידידיי, כל ערב, כמו שאמרתי, אני מקבץ נדבות, לא כספים, אני מקבץ קבלות, עוד יהודי, עוד יהודייה, עוד שבת, עוד תורה, עוד קדושה, עוד מצוות, עוד חסדים, פחות לשון הרע, יותר צניעות. כל אדם שזוכה, וגם הערב, אנחנו בעזרת השם נעשה זמן לקבלות, עם השאלות שלכם, עם הקבלות שלכם, אתם תבואו ותגרמו לישועת עולמים, כל יום. עם ישראל נמצא בצרה ובצוקה, בצפון, בדרום, במרכז, בכל מקום. התפקיד שלנו, אהובי וידידיי, למתק את הדינים, למוסס את הדינים. בואו נמוסס את הדינים, בואו נמתק את הדינים, ובואו נקבל על עצמנו, אהובי וידידיי, אהבת השם אמיתית. והאלף בית של אהבת השם אמיתית זה לשמוע לכל מה שהוא אומר. למי שיש שאלות, בבקשה. שאלה לגבי התורה שבעל פה, תראה את השיעור שלי שנקרא הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה. דבר נוסף, אני רוצה לגלות לכם על האפליקציה המדהימה של ארגון בעזרת השם, קוראים לה IA Rabbi. זו אפליקציה מדהימה, שרוב ככל השאלות שאתם שואלים אותי כאן בלייבים, אפשר לבוא ולכתוב, ואתה מקבל תשובה דרך AI, של הרב ירון ראובן. התשובות שם מדהימות, התשובות שם יפות, מלוקטות ממיליוני תשובות, מקורות, ספרים, שיעורים, פסקים, הלכות, ספרים, כל דבר שאפשר היה להכניס טוב בדבר הזה הכנסנו, והכל ברוך השם על ידי השליח הנאמן הרב ירון ראובן. כדאי להתקין את האפליקציה הזאת. הרבה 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 מידע תורני, מעשי, לחיים. תקבלו שם. קשה מאוד לחיות בדור הזה, חסר אהבת חינם. תתחיל ממך. ואהבת חינם האמיתית היא, אומר רבי יונתן אייבשיץ, שאתה דואג שהחבר שלך, שאת דואגת שהחברה שלך, השכנה שלך, לא תיכנס לגיהנום. איך נקראת האפליקציה? AI Rabbi. וגם יש באפליקציה של ארגון בעזרת השם, תרשמו בעזרת השם באנגלית בחנות האפליקציות, ושם גם יש את הדבר הזה מובנה, וגם אפליקציה נפרדת AI. מה זה התלמוד, הגמרא והזוהר וכל הספרים הללו חוץ מהתנ"ך? הם ביורים, תוספות. התורה הרי נדרשת בפשט, רמז, דרש וסוד, ארבעה חלקים, בכל פסוק, בכל דבר, בכל עניין. מי שחיבר את זה, אלו רבותינו הקדושים, זכרונם לברכה, מהתנאים, אחרי זה האמוראים, אחרי זה הסבוראים, הגאונים, הראשונים, האחרונים, הוסיפו, ביירו וחידשו, כדי שנבין את הרצון האלוקי, ועדיין לא הגיעו לשלמות, כמו שאמר הבעל שם טוב, תורת השם תמימה, משיבת נפש. מה זה תמימה? שלמה. כאילו אף אחד לא נגע בה בכלל. למה כבודו לובש כיפה גבוהה ולא כיפה רגילה? כשנותנים לך דרגות מהצבא, שמים לו פלאפלים פה, למה אתה לא שואל אותו, למה אתה שם על הכתף? שים בפנים בכיס, מה אתה שוויצר? כן אדוני, אתה יודע כמה עבדתי בשביל הפלאפלים האלה, בשביל החרבות האלה, בשביל הפטישים האלה? אהובה וידידיי, זה כיסוי שאנחנו עושים כדי לקיים ציווי של רבותינו. אסור ללכת 400 בלא כיסוי הראש. אז אנחנו, אהובה וידידיי, כשבאים ועושים רצון השם, אנחנו לא מתביישים, לא שמים איזה כיפה, שזה השם ירחם, אולי חצי שקל. לא. כיפה גדולה, שמחים, אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, תראה, אני לא מתבייש, אני לא מתבייש, שם כיפה גדולה, כיפה גדולה, כיפה בולטת, כי אנחנו יהודים. אנחנו עושים רצון השם, ויגבה ליבו בדרכי השם. מה דעתך על בינה מלאכותית? AI? אמרתי, AI? כשמנצלים אותו לקדושה, כמו אפליקציה של ארגון בעזרת השם,
אז זה בדבר מדהים. האם האפליקציה באנגלית או בעברית? האפליקציה גם באנגלית וגם בעברית היא 14 שפות. האם לא היה עדיף להישאר בגולה כי שם נזהרנו יותר? מי שבאמת חוטא בארץ ישראל זה חמור יותר. אינו דומה החוטא בפלטרין של מלך לאדם שחוטא בפרברי העיר. ובאמת אדם שחוץ לארץ שמור יותר, שלא יעלה לארץ ישראל. אם הוא פה יתקלקל, לא שווה. על זה נאמר, ותבואו ותתאמו את ארצי ואת נחלתי שמתם לתועבה. אבל זכות ארץ ישראל היא גדולה וקדושה, ובכל אופן, יש פה מקום ריבוי תורה הכי גדול בעולם, יש פה ברוך השם, הריבוי החסד כמעט הכי גדול בעולם, אפשר לומר אפילו בלי כמעט, באמת. ולכן ברוך השם, זה מדהים. כבוד הרב, אני חייב להגיד לך שזה נורא יפה לראות את האהבה שלך להשם, יפה לראות איך אתה רוצה לעזור לאנשים. ידידי ואהובי, אני לא מכיר אותך, ואני כבר אוהב אותך רק בגלל שאתה יהודי. אהבת השם, אהבת עם ישראל ואהבת התורה, זה החוט המשולש אשר לא במהרה ינתק. ברגע שאדם באמת, אני לא אוהב אותך בגלל איזה סיבה, או אני אוהב אותך בגלל סיבה, לא. אם יש סיבה, זה נקרא אהבה תלויה בדבר. בטל הדבר, בטל אהבה. בלי להכיר אותך, אני אוהב אותך, זו הסיבה האמיתית. ואהבת לרעך כמוך, לא כתוב. ואהבת לרעך שהכרת. ואהבת לרעך שקרוב לידך. ואהבת לרעך שאיתך באהבה, לא, ואהבת לרעך כמוך. האם גיור צבאי נחשב גיור אמת, אם זה נעשה לפי כללי ההלכה? כן. למה יש איסור להוציא זרה לבטלה, בלאו הכי יוצא על ידי קרי? אני אשאל אותך, ידידי היקר, האם אתה משווה אונס לרצון? אדם שחס ושלום הורג באונס, אתה משווה את זה לאדם שרוצח במזיד? אם האדם יוצא לו מהגוף, אז זה אונס. אבל מכאן, עד לבוא ולעשות פעולה שהיא בלפי חז"ל כרציחה, זה כוח הולדה שאתה שופך לבטלה, הדבר הזה אסור. לגבי פדיון שבויים, עשינו על זה שיעור נפרד, אפשר להיכנס לשיעור, הרב אפרים כחלון, חילוץ החטופים, פדיון שבויים ועוד. שם ענינו, מהי דעת התורה? בכל העניין. קניתי סט צלחות זכוכית תוצרת סין, האם אני צריכה לטבול אותם? נכון. כמה צריך לתת ערך לכפרות לבן אדם בערך? התפרסם היום מכתב ממרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, 25 שקלים. יש כאלה שנוהגים 18 שקל, 20 שקל. מי שיכול 25 שקלים, יבורך. לוקחים את הסכום, עושים כפרות. זה חליפתך, זה כפרתך, זה תמורתך. זה הכסף אליך לצדקה, ואתה תיכנס לחיים טובים ולשלום וכו'. כבוד הרב, האם זה ריאלי וצריך להשתמש בפצצות גרעיניות נגד אויבינו? אהובי וידידי, תדע לך שאני לא נבחרתי להיות שר הביטחון, וגם לא ראש הממשלה, ואני גם לא מתמודד על זה. אבל כן, אני צריך להגיד לך, התורה מצווה אותנו כשאנחנו נלחמים אל האויבים בלי רחמים, כי תצור על עיר ימים רבים, להילחם עליה, עד רידתה. אפילו בשבת, לכבוש אותה, ובאופנים מסוימים הצטווינו לא תחיה כל נשמה. תפילתנו, שלא נצטרך בכלל, לסכן ולהסתכן, ולחיות לחיים טובים ולשלום. אוהב ידידיי, למי שיש את שאלות, בבקשה. מי שרוצה לקבל על עצמו קבלות, גם כאן, זה הזמן, זה הדבר, זה העניין, ואשרי מי שזוכה לבוא ולקבל על עצמו את הקבלות הללו. הטובות, הקדושות.
הורדתי את האפליקציה שאמרת, בהצלחה. אני רוצה להתחתן. תקבלי על עצמך צניעות מוחלטת. את כל התמונות הלא צנועות, למחוק מכל הרשתות. למה אסור לנהוג חלב מגוף האישה? זה איסור דה רבנן. יש חשש שיבואו להתיר גם לנהוג מבהמת מאה ועוד. האם משה רבנו שהרג את המצרי זה לא נחשב חטא בגלל זה שהוא לא נכנס לישראל? לא, כיוון שזה מצווה. מחקתי את כל התמונות לפני 3 שנים. כל התמונות שנמצאות ברשת, עצם זה שיש תמונות של פנים שלך ברשת, זה לא טוב. לשמור שבת, צניעות, בעזרת השם, נברך אותך לזיווג הגון משורש נשמתך. אם את מוכנה יותר להתחזק, גם נביא לך רבנית שתעזור לך, הן במציאת זיווג, הן במציאת חיים של עושר בקדושה ובטהרה. אפשר ניתן להשאיר את המספר טלפון, והרבנית תתקשר אלייך בחינם, בעבר ובשמחה. האם מותר לפנות למתקשרים? לא. אני שמרתי שבת והפסקתי כי קשה לי לבד, חבל. שבת היא מקור הברכה. להכל, לקדושה, לטהרה, לפרנסה, לזיווג. האם שמשון הגיבור עבר על איסור על נטילת נפשו בכפו? מה שהוא אמר שהוא בעצם כביכול כהתאבד להרוג את כל הפלישתים שאיתו. יש אופנים מסוימים שהדין הזה של התאבדות היא לא באמת דין של התאבדות. בכמה וריאציות, למשל אדם שמוכן לבוא ולהציל אלפים שלא ינזקו, כמו שהיה אחד מגיבורי ישראל, כאן חייל צבא הגנה לישראל שהתפוצץ רימון ובשנייה האחרונה הוא קפץ עליו להציל אחרים. זה לא נחשב כהתאבדות, אלא כהצלה ומסירות נפש להציל אחרים מאבדון. אני לפני שנה ניסיתי לשמור שבתות, אבל מהר מאוד נפלתי, אהובי וידידי. אהובי וידידי, אתה צריך לדעת. צריך להתכונן לשבת, כמו שצריך. מה הקשר בין לינוק מאישה ללינוק מחיה טמאה? הכוונה היא שהרי אסור לאכול בשר אדם. אז אם אתה יונק, אתה אומר, טוב, אז אם ככה, אף על פי שאני לא אוכל את הבשר, מותר את החלב, אז גם בהמה טמאה, אף על פי שאסור לאכול את הבשר, יהיה מותר את החלב. להלכה, כמו שאמרנו, אסור בדבר הזה מאיסור דרבנן. כל אדם שקשה לו שמירת שבת, ישתדל כמה שיותר, כמה שיותר, לעשות תוכנית מסודרת. האם יש לך אגרות קודש לתת לנו מסרים? המסרים שלנו הם לא מאגרות קודש. הם מספר התנ״ך, מתורה שבכתב, תורה שבעל פה, והם כתובים, גם בלי לשים מכתבים או לשאול. אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמורו, ועשיתם אותם. פשוט. עישון קנאביס בשבת לאדם מכור וחולה, אם מותר להדליק מאש לאש, אם זה לא עניין של סכנה, אסור. האם אתה יכול לתת לי מסר? כן, תחזרי בתשובה, כל הישועות. תשמרי שבת, תקבלי זיווג. פשוט וקל. גם בשר אדם, לפי הרבה פוסקים, זה אסור באכילה, לפחות באיסור דרבנן. מי מוכן לקבל על עצמו זו קבלה? צניעות, קדושה, שבת, טהרה, לא לדבר לשון הרע. להתפלל, ללמוד וללמד. כל מי שמוכן ומוכנה, בעזרת השם, כאן זה המקום. לבוא ולקבל על עצמכם, אהוביי וידידיי, כמה רגעים אחרונים של השיעור, ואנחנו ממש כמה ימים ספורים לפני יום הכיפורים שיבוא עלינו לטובה ולברכה, בואו נקבל על עצמנו, אהוביי וידידיי. קבלות טובות, קבלות מועילות, קבלות משמחות. אני מקבל על עצמי ציצית. אשריך ואשרי חלקך, מי עוד מוכן או מוכנה לקבל על עצמה איזו קבלה, שמירת שבת, צניעות, טהרת המשפחה? כלים מזכוכית שקניתי, האם אני יכולה להשתמש בהם גם לבשר וגם לחלב, עם שטיפה טובה בין לבין? אם זה כלים זכוכית טהורים, לא פורצלן, לא משהו עם חרס, לא משהו, אפשר לבוא לפי הספרדים להשתמש בזה בין לבשר ובין לחלב. לפי האשכנזים, אסור.
אבל צריך שזה יהיה שוב פעם זכוכית טהורה, שקופה, בלי איזה ציפוי של משהו. היום מערבבים הרבה הרבה חומרים בתוך הזכוכית, שזה נהיה חלק עם חרס, חלק עם כל מיני חולות למיניהם, שבזה באופן הזכוכית לא נהיה זכוכית טהורה כמו שאומרים. מי עוד מוכן לקבל על עצמו? אהובה וידידיי, איזו קבלה. זכוכית לבנה, באופן מסוים, הרבה פעמים גם מערבבים בה עוד חומרים, לכן לא להשתמש בה גם לבשר וגם לחלב. כבוד הרב, איזו מפלגה לתמוך? במפלגה שדואגת ללומדי תורה, דואגת ליהדות, שזה ברוך השם, זכינו שיש לנו את מפלגת ש"ס, מפלגת יהדות התורה לאשכנזים. אני מקבל על עצמי פחות לכעוס, פחות לקנא ולנאוף, פחות לשון הרע. לפחות לעשרת ימי תשובה וכיפוי, בהצלחה גדולה. תדע לך, כל המושג הזה, כל הדבר הזה שאתה נמצא בו, כל התאומה הזאת, כל הנושא של הפיתוח הגוף שאני רואה שאתה משקיע בו כל כך, צריך לדעת אם אתה עושה את זה כדי למשוך חלילה בחורות ולנעוף, אתה משרה לך תאומה, וזה חבל, אהובי וידידי. אתה יכול לבוא ולהשקיע בכוחות הללו בקדושה ובטהרה, ותצליח בעזרת השם בכל מעשה ידיך. תינוק אחרי שפרש מלינוק, פרש, לא מחזירים אותו. אהוביי וידידיי, כל מי שרוצה לקבל עצמאות קבלות מוזמן, אנחנו כאן בלייב גם של קבלות לפני יום הכיפורים הגדול והנורא, שבעזרת השם נזכה שיבוא לנו לחיים טובים ולשלום. מה הרב אומר על הרב ברלנד? לא מכיר אותו. אהוביי וידידיי, ברוכים תהיו להשם, אורך ימים, שנות חיים ושלום. מי עוד מוכן לקבל על עצמו איזו קבלה טובה בעניינים של תורה ומצוות? עוד קדושה, עוד צניעות, למחוק את האינסטגרם, יש שם תמונות לא צנועות. כמה שפחות להוריד את הטומאה ממכם ולהוסיף קדושה וטהרה. אהוביי וידידיי, שיהיה לכולם גמר חתימה טובה. כל מי שרוצה לקבל עוד איזה ברכה, ברכת חיזוק, עזרה בעניינים של תורה, יהדות, מצוות, אפשר לפנות בפרטי, נשתדל בעזרת השם לעזור לכולם באהבה ובשמחה. אני מפחד לקבל על עצמי שחלילה אני לא אצליח לעמוד בזה. את כבר מחויבת לפני שקיבלת. למה? כיוון שקיבלת על עצמך לפני שנולדת לעולם, כל נשמה נשבעת שהיא תעשה רצון השם. להוריד כל תמונה שיש בחשש של ענייני צניעות. חתימה טובה, ברכה והצלחה. אנחנו כאן ממש ברגעים האחרונים לקבלות, מי מוכן ומוכנה לקבל על עצמו. האם מישהו מתגייר, גיור אמיתי? האם הוא נהיה חלק מעם ישראל? בוודאי. ברוכים תהיו להשם. אורך ימים ושנות חיים שלום יוסיפו לכם. אשרי מי שזוכה או זוכה לקבל על עצמו קבלה טובה לפני יום הכיפורים, בעזרת השם שנשמע ונתבשר בשורות טובות. אמן כן יהי רצון. שנה טובה, everyone. With Rosh Hashanah behind us, we only have a short time to appeal to Hashem to sweeten our judgment on Yom Kippur. The sages teach that a person that wants a longer life and greater blessings of Parnassah should do their utmost to become a public benefactor of the Jewish people, because since they chose to help Hashem's children, Hashem now gives them more tools to help, since now the Jewish people's merit helps that person. This means that the more you help Am Yisrael, the more life and money Hashem gives you. And this is the secret behind why you've heard so many miracle stories publicized by our donors over the last few weeks. Cures for cancer, a miraculous recovery of a pregnant woman,
in life danger situation. Huge financial success. One woman that donated the most she could at once, $650, only to get $12,000 2 weeks later from Hashem. Another person took their small business from just a few $100,000 to making nearly $5 million the next year. Marriage success, a barren woman for nearly 10 years having children, and the stories keep coming in. We simply don't have enough time to publicize all of them yet, but we will. These special stories, these special blessings, were given to people who donated generously to our organization to help us help Am Yisrael. They chose to become public benefactors. During this holiday season, we're feeding over 10,000 Jewish people in Israel. We stretched ourselves to the highest extent because Am Yisrael needs a sweeter year than the one we all had. We're now asking you to stretch yourselves and join us by donating today and helping us help Am Yisrael. And let us all have more miracles and a sweeter judgment in heaven. Thank you, and Gmar Chatima Tovah.